אז פשוט לקחת את היוזמה, לא לחשוב יותר מדי, או לקחת, השתמשו בגוף שלכם, אני פשוט מושך אותו למטה, שיאבד את שיווי המשקל שלו, ועכשיו, מפה אני כבר יכול לעבוד עליו. אוקיי? יש? אז אני רוצה שרק תנסו את זה, שתראו איך זה מרגיש. אז נכון, זה יהיה יותר קשה ל... לעשות את זה לאנשים גדולים, מישהו כמו יצח, אבל הרעיון הוא פה להכיע אותם. אוקיי? נכנסתם לזה, אתם שוב במשקל שלכם, או, זה מה שאתם רוצים. ואז אני לוקח לו את היד. ואז בטוח, אני יכול להמשיך לעבוד.